היוזמה הזאת אפשר רק לברך ולנשק אותה ולנצור אותה ולשים אותה מעל המיטה. אני מאוד בעד. שרי הבית היהודי, שקד ובנט, מפרסמים את הצעת החוק, חוק יסוד החקיקה. החוק מסדיר את היחסים בין הרשויות לראשונה מאז המהפכה החוקתית של פרופסור אהרון ברק. החוקים יוגשו רק על ידי המשטרה, ועדת חוקה של הכנסת או 20 חברי כנסת. בית המשפט יוכל לפסול חוק רגיל, אך לא חוק יסוד. עכשיו, מה הבעיה? לאחלה רעיון זה להגביל את בגץ, ואני מאוד מאוד תומך בשרה שקד בנושא הזה. רק ובנט. ובנט, כמובן, הם הולכים פה ביחד. נכון. תכף נבין גם למה, אבל יש ככה. אני אגיד לך למה. למה? למה? כי הם פוחדים. ממי? או, ממי הם פוחדים? ממי שבאמת השלטון נמצא בידיים שלהם. הרי אילת שקד יכלה להעביר את החוק לבד, או בנט לכאורה. הם עושים את זה ביחד, כי הם יודעים שכל מי שמנסה לעשות שינוי במערכת המשפט, עלול אם פתאום לפתוח עליו תיק. כמו שדניאל פרידמן אומר. נכון. אומר לכולם. כמו שאנחנו יודעים שמשטרת ישראל יש תיקים תלויים מעל כולם. מדינת משטרה. אז איך ביחד זה יגן עליהם? זה ביחד, זה יותר הקולקטיביות הזו. כן, אז אם פוגעים באחד, זה עדיין ממשיך הלאה. ועדיין, חוק כל כך הגיוני וכל כך פשוט, נחשב סנסציה. לדעתי לא. אתם השתגעתם לפגוע בשלטון האמיתי? אז במקרה הזה אני חושב שלא הילד שקד. תראה, אני יכול להסכים עם העובדה שיש תיקים במרתפים שמוציאים אותם ביום פקודה. אבל לא תופרים תיקים ולא ממציאים תיקים. זה אני יכול להסכים. לא תפרו על יעקב נאמן. תקשיב, מה זה לא תפרו? לקחו מקרה וזה. עכשיו תראה. נגד הילד שקד ונגד נפתלי בנט אין שום דבר. ואם הם מפחדים זה לא מהמשטרה. אולי הם במסמך יצחקי. לא, אני מסתכל על בן אדם, אני יודע שאני מהשארו. מה קרה לך? מה, הילד שקד, נפתלי בנט, אשכנזים? ליפול בכל אבל הסיפור שלהם, החוק יעבור, זה טוב מאוד. הסיפור שלהם קודם כל אחד, ופה צריך ללחוץ חזק על הליכוד שילך איתם, וגם אנחנו במקומות אחרים, כדי שהליכוד ילך. הבעיה היא כחלון, לא? כחלון פליישמן. אני לא קונה את זה, ואני רוצה להגיד משהו. א', אפילו ברמת ההצהרה, בזמן האחרון בגץ, אפילו כבר לא תורח בעתירות להגיד אני לא מתעסק. הוא תמיד אומר משהו, גם אם הוא לא פוסק, אלא אם כן מדובר בעתירות ימין. עצרו את תאגיד, עצרו את זה, כל דבר. לא משנה מה הם פוסקים, הם חייבים להתערב כדי להראות שמי אתה. זה מאוד חשוב, למעט עתירות ימין, שאז כמובן בגץ לא מתערב. אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. תראה, אז הביקורת שלי פה על נתניהו ורק על נתניהו, שהוא 7 שנים או 8 שנים ראש ממשלה. 9 שנים ראש ממשלה. 9 מ-2009 עד 2017, 8 שנים, כן. וכל המוקדים האלה שהוא היסס מלטפל בהם, או פחד מלטפל בהם, ואני מבין את הפחד, הוא ידע שמה שקורה עכשיו יקרה לו, עכשיו קמים עליו לחלוטו. יש פה הזדמנות של איחוד של הימנים, ואם נתניהו ובנט ויתר סיעות הקואליציה שיסכימו, יאחדו פה כוחות מול כחלון, אין שום סיכוי שכחלון יעיז להפיל על זה את הממשלה. בוא נראה. אני חושבת שכחלון כן יעיז, אני רואה את כחלון מתנדנד כל הזמן. כחלון, אם יש דבר שכחלון עושה מהבוקר עד הערב, זה לשים את האגודל שלו על הדופק של המצביע. יש לו את המצביעים שלו, זה הבורגנים, זה אנשים שנמצאים במרכז, והוא כל הזמן בסקרים, והוא כל הזמן מודד את הדופק, ומה שהם, לאן שהם ילכו, הוא יזרום איתו. כמו, בדיוק כמו לפיד, אין לו אג'נדה פרט לאג'נדה להיבחר שוב. הבן אדם הזה כרגע בעיניי, הוא הבן אדם שמונע מהממשלה שלנו למשול. לא, אבל זה לא. אני נכנס פה עם פליישמן. יש דבר אחד, בבחירות הבאות, ואני חושב, שנייה, תשאיר את זה רגע. בבחירות הבאות זה מה שצריך ללכת, זה על זה הימין צריך ללכת. אתם מתעממים. מה אנחנו מתעממים? אתם מתעממים. מה מתעממים? חברים, מי שהולך להפיל את שלטון נתניהו זה בית המשפט העליון. אין שום אינטרס למרכיבי הקואליציה האחרים לפגוע בכוחו ובסמכותו עד שבית המשפט העליון לא יעשה את העבודה ויחסל את נתניהו. כחלון כל הזמן מסתכל על